בעזרת השם, לקראת פסח, היום נמשיך קצת ללמוד עניינים מההגדה של פסח, שהיא הכנה לליל הסדר. בשבוע שעבר התחלנו לדבר על העניין של 10 המכות. הגאולה הייתה, אנחנו יודעים, משה רבנו הגיע למצרים בערך שנה לפני יציאת מצרים. יציאת מצרים הייתה בט"ו בניסן, שזה לזכר יציאת מצרים. אנחנו חוגגים באותו לילה את ליל הסדר, שזה קשור, ליל הסדר קשור לכל עניין יציאת מצרים. ובאיזה אופן הייתה ההכנה לקראת יציאת מצרים? משה רבנו בא לפרעה ואמר לו, פרעה, הקדוש ברוך הוא שלח אותי ואמר לי להגיד לך, תשלח את עם ישראל להקריב קורבנות בשבילי, בשביל הקדוש ברוך הוא. ופרעה לא הסכים, כמו שאנחנו יודעים, ואז התחיל הסדרה של 10 מכות. ובאיזה אופן היו ה10 מכות? אז חז"ל אומרים שכל מכה הייתה שבוע ימים, ובין מכה למכה היה 3 שבועות הפסקה. שזה 3 השבועות של התראה, שמשה רבנו התראה בפרעה שתבוא עליו מכה אם הוא לא יסכים לשלח את עם ישראל. וכך זה היה 10 מכות. אז כבר כמה פעמים הזכרנו בעבר שאנחנו יכולים לפי זה לדעת את התאריכים של המכות. מכיוון שהתורה לא אומרת לנו מהם התאריכים בשנה של המכות. אנחנו לא יודעים באיזה חודש ויום בשנה זה יצא. אבל אפשר לעשות חישוב לפי המכה האחרונה, שזה אנחנו כן יודעים, כי זה היה ביום יציאת מצרים, ויום יציאת מצרים היה בט"ו בניסן, ט"ו בניסן, אז לפי זה חודש לפני זה היה מכת חושך, זה ט"ו באדר, שזה פורים. ולכן כתוב בתורה, במכת חושך הוא לכל בני ישראל אור במושבותם, וכתוב גם במקילת אסתר, וליהודים הייתה אורה ושמחה, שזה מהשורש הרוחני יש קשר עמוק בין מכת חושך לבין הניסים שהיו בשושן, שזה היה, אפשר לעשות חשבון מדויק, כמה שנים אחרי זה זה היה. זה היה אחרי יציאת מצרים, 40 שנה, ועוד 480 שנה, ועוד 410 שנים, אז 480 זה 890 ועוד 70, זה 960 שנה אחרי זה היה. כמעט 1,000 שנה. פורים היה כמעט 1,000 שנה אחרי יציאת מצרים. אז יש קשר. אז זה היה מכת חושך, היה בט"ו באדר. מכת הרבה, כתוב בתורה, מה הרבה עשה במצרים, במה הוא היכה במצרים? בתבואה של המצרים. אז אם נלך חודש מט"ו באדר, נלך חודש אחורנית, זה יוצא ט"ו בשבט, בראש השנה לאילנות. אז הקדוש ברוך הוא דן את העולם, על העניין של האילנות, אז עכשיו צריך להכות את המצרים, אז יוצא שבצומח הם קיבלו את המכה בט"ו בשבט. וכך אנחנו יכולים ללכת כל חודש אחורנית ולראות את התאריכים של המכות. שבוע שעבר דיברנו על העניין הזה שבעצם יש שאלה, בשביל מה הקדוש ברוך הוא בעצם היכה את המצרים ב10 מכות? למה צריך 10 מכות? הקדוש ברוך הוא יעשה דבר אחד, בדיוק ייקח לקדוש ברוך הוא 10 השנייה ופרעה אומר לעם ישראל תצאו. כמו שהוא אמר להם אחרי 10 מכות, שתצאו. אז הזכרנו, בשבוע שעבר הזכרנו את דברי הזוהר הקדוש, שהזוהר הקדוש אומר שבאמת, בעומק הדבר, יש גם למצרים עניין ב10 מכות, אבל עיקר התועלת והמטרה של המכות שהיו במצרים, זה היה בשביל עם ישראל, לא בשביל המצרים. ה10 מכות, הזוהר הקדוש אומר, נגוף למצרים, הכוונה מכה למצרים ורפואה לישראל. כל מכה שהייתה במצרים המשיכה רפואה לעם ישראל. איזה מהות של רפואה? ממה הם היו צריכים להתרפות עם ישראל במצרים? ועד כל התקופה שעם ישראל היו במצרים, הם היו במציאות של, זה נקרא בלשון הקבלה והחסידות, זה נקרא קטנות הדעת. קטנות הדעת, כוונה לא העיר להם, מאוד מאוד לא העיר להם, האור של האמונה. הם היו בחשיכה רוחנית מאוד מאוד גדולה, וזה גרם לעם ישראל
להיות במצרים עובדים, עובדי עבודה זרה. כי ברגע שבן אדם אין לו דרך של תורה, אין לו דרך של אמונה, מיד בן אדם הולך לחפש דרכים אחרות איך לחיות. כי בן אדם זה לא כמו חיה. חיה, האינסטינקטים שלה, היא רצה ממקום למקום, לחפש אוכל וכן הלאה. אין לי, לא צריכה תרבות, היא לא צריכה מחשבה. אבל בן אדם זה שונה, בן אדם יש לו נשמה. בן אדם צריך תוכן, תוכן לחיים. אז אם אין את התוכן של הקדושה, אז הולכים לחפש את זה במקומות אחרים. לכן זה גרם שעם ישראל היו עובדים עבודה זרה במצרים. זה אמונות, זה השקפות, זה פילוסופיות, זה תיאוריות. והמצרים היו מאוד חכמים בזה. המצרים לא היה עם טיפש. המצרים היו אנשים מאוד מאוד חכמים בהרבה מאוד תורות, בהרבה מאוד תורות של עבודה זרה. אז העם ישראל נולד, נוצר, כמו שהזכרנו במצרים, כל המציאות הרוחנית, הנפשית, התרבותית של עם ישראל, זה היה כמו של המצרים. הם היו עבדים במצרים, הם ספגו לתוכם את כל מציאות מצרים. שאנחנו יודעים, המציאות של מצרים זה דבר שהוא מאוד הפוך לתורה, לאמונה ולקדושה. לכן אומר הזוהר הקדוש שעם ישראל לא יכל לצאת ברגע אחד ממצרים ולקבל את התורה ולהתחבר עם הקדוש ברוך הוא. היו צריכים לעבור שלבים, שלבים של בנייה, בנייה פנימית, שמשהו ייבנה בתוך עם ישראל איזשהו קשר וחיבור עם הרוחניות ועם האמונה להתחבר עם זה. וזה היה הסדר של העשר מכות. אז מסביר הזוהר הקדוש, כל מכה היא פעולה רוחנית, היא הייתה מכה ושוברת, הייתה מכה ושוברת כוח אחד בתומעה, וכנגד זה היה נבנה עוד בחינה בקדושה בתוך נשמות עם ישראל. זה מה שהזוהר אומר, שהעשר מכות היה נגוף למצרים, מכה במצרים, בכוחות התומה של המצרים, ורפואות לישראל, וממשיכים המכות, רפואות לעם ישראל. אז היום אנחנו נתבונן קצת במכות, ואחר כך נמשיך על כמה שנספיק עוד קצת דברים שכתובים בהגדה של אל הסדר. אז שבוע שעבר התחלנו לדבר, דיברנו על המכה הראשונה. המכה הראשונה הייתה מכה דם. מכה דם, אז חז"ל אומרים, למה הקדוש ברוך הוא התחיל דווקא במכה הזאת? אז החז"ל אומרים, מכיוון שהמצרים היו עובדים עבודה זרה את היאור, היאור, הנילוס, היה עבודה זרה של המצרים, וכשהקדוש ברוך הוא מכה באומה, דבר ראשון שהקדוש ברוך הוא עושה, זה משבית או מכה את העבודה זרה שלהם, פועל על העבודה זרה שלהם. לכן זה התחיל דווקא במכה דם שהתחיל עם היאור. ואז דיברנו על זה, קצת מזכירים מה שדיברנו שבוע שעבר, דיברנו על זה, איך יכול להיות שהמצרים עבדו את הנילוס? מה המשמעות להגיד שאומה עובדת, אנשים עובדים מים? הרי את המים האלה הם שתו, במים האלה הם התרחצו. מה המשמעות לעבוד מים? מילא, בן אדם עושה פסל ועובד אותו, זה גם שטות גמורה. אבל אנחנו יכולים להבין, הוא לא אוכל את הפסל. פה היו שותים את המים, אני משתמשים בהם. השבוע שעבר דיברנו על הנקודה הזאת, שבאמת המצרים היו חכמים גדולים מאוד. והמצרים ראו את השורש הרוחני של המים. כי יש יסוד גדול מאוד. כל דבר בעולם שלנו, כל דבר גשמי בעולם שלנו, יש לו שורש רוחני. יש כוח רוחני שמרחף וקשור עם עם הדבר הגשמי. לכן חז"ל אומרים, אין לך כל עשב ועשב שאין לו מלאך שמכה בו ואומר לו גדל. אפילו לעשבים יש כוחות רוחניים שהם השורש שלהם. כל שכן לדברים אחרים. והזכרנו שבוע שעבר שלמים יש שורש רוחני מאוד גבוה, ולכן אנחנו יכולים להבין גם כמה מצוות יש לנו שקשורות עם המים. אדם טמא, בכל מיני תומות. אחד התנאים ההכרחיים, היסודיים ביותר, שאדם יצא מהתאומה שלו, ולצאת מתאומה זה לבוא למציאות חדשה, של טהרה. מה זה אחד הדברים היסודיים ביותר, כדי לזכות לטהרה, לטבול במים. אדם נכנס למים, טובל במים, הוא יוצא, הוא טהור. איך זה יכול להיות? מה הוא עשה? טבל במים.
אלא מכיוון שהוא טבל במים, הוא התחבר עם השורש הרוחני שיש במים. במים יש רוח טהרה, רוח חוכמה, רוח קדושה. אז קצת דיברנו על זה. המצרים ידעו את השורשים הרוחניים של המים, והזכרנו גם בשבוע שעבר שהנילוס והיאור זה אותו דבר. נילוס ויאור זה אותו דבר. אז הנילוס והיאור הם מקורות המים הרוחניים ביותר. וזה כתוב בתורה, כתוב בפרשת בראשית. נער יוצא מעדן להשקות את הגן, ומשם ייפרד לארבעה ראשים, ושם האחד, הפישון, שזה הנילוס של מצרים. אז זה בכלל כתוב בתורה הנילוס של מצרים. הנער הראשון שיוצא מגן עדן זה הנילוס של מצרים. וזה מרמז על כל הכוחות הרוחניים שהמצרים היו יונקים מהמים, וזה היה העבודה זרה שלהם. הידיעה איך לנוק כוח רוחני מזה. ואז כשהמצרים קיבלו את המכה הזאת, התחיל להתערער בתוכם החיבור והקשר עם כוחות העבודה זרה. הם ראו פתאום, אנחנו מקבלים כוח, אנחנו מקבלים עוצמה, אנחנו מקבלים חוכמה מהמקור הזה, והנה, וברגע אחד זה הופך להיות, כולו הופך להיות דם. אז המכה הזאת התחילה לערער את הביטחון שלהם ואת האמונה שלהם בכל הדרך שלהם. אבל צריך לדעת, יש כלל. עד שאדם זוכה להיפרד מהטעויות שלו ומההשקפות שלו, זה לוקח הרבה שלבים. זה לא פשוט. אנחנו לא יודעים עד כמה אנחנו מחוברים. אדם מאמין בדרך מסוימת, ויש לו איזו חוכמה בדרך הזאת. אחד הדברים הכי קשים זה לנתק את האדם מזה, להפריד אותו מזה. הוא מאוד אחוז בזה. אז אמנם המכה הזאת, מכה דם, התחילה להקות, לזעזע, לערער את האחיזה של המצרים באמונה שלהם, בחוכמה שלהם, אבל עדיין הדרך ארוכה, זה לא פשוט. להוציא אותי, וגם אצל עם ישראל זה התחיל לפעול. עם ישראל ראו שהמצרים, הם חיו איתם 210 שנים, הם ראו כמה כוחות וחוכמה יונקים ומקבלים המצרים מידיעת סוד המים, סוד הנילוס, הם ראו את זה. ופתאום גם אצל עם ישראל, הם ראו שזה מתהפך להיות לדם, אז אצל עם ישראל זה גם התחיל להפריד אותם מהחיבור שהיה להם עם העבודה זרה. אבל צריך עוד, זה הרבה הרבה שלבים. כשאדם מתחבר עם דבר לא טוב, מאוד מאוד קשה לנו להתנתק מזה. זה לא פשוט, מאוד קשה להתנתק במקום לא טוב. הדבר שאנחנו יכולים לראות היום, בזמן שלנו, אדם יש לו איזו תאווה. יש לו איזושהי תאווה מתאוות העולם הזה. ונניח שהגיע למסקנה שהדבר הזה הוא לא טוב. כמה קשה להתנתק מזה. כמה צריכים לעבור עוד פעם מלחמות והשתדלויות, ומצליחים ונופלים ומצליחים ונופלים. בסוף אפשר לצאת. אבל אנחנו רואים שזה לא דבר פשוט. זה לא שאדם יודע, זה דבר רע, זהו, אז הוא כבר לא קשור עם זה. זה לא כך. הדברים הלא טובים קשורים עמוק עמוק בנפש שלנו. להתנתק מהם זה מאוד מאוד לא פשוט. יש כמה אנשים אומרים, יש לי מידת הכעס. אני מוכן לשלם כל עונש בעולם, רק שאני לא יהיה כעסן. ובינתיים עוד 30-40 שנה הם יכעסו. וכמה שהם ישתדלו, יש להם עוד 30-40 שנה לכעוס. למה? כי קשה מאוד להתנתק מהרע. מאוד מאוד קשה להתנתק מהרע. אז מכת דם התחילה לפעול אצל המצרים לנתק אותם. זה היה התחלה. זה התחיל בפעולה. לאחר מכן, זה היה העבודה זרה שלהם. זה החוכמה. העבודה זרה של המצרים זה החוכמות שלהם. היה להם חוכמות מאוד עמוקות בזה. מאיפה יש דבר שמאוד קשור עם עבודה זרה, עם חוכמה לא אמיתית, חוכמה מקולקלת, יש דבר שמאוד מאוד קשור עם זה, ומה זה הדבר הזה? זה פגם הברית. פגם הברית זה התאווה הידועה, תאוות ניאוף, שאדם לא שולט על זה והוא חי את זה, ויש כאלה, קמים בבוקר, מקשרים את עצמם, הרי אני מקשר את עצמי עם כל כוחות התאווה בעולם, בפרט עם התאווה הידועה, ובכל היום רק חושבים על זה, בסדר, אז אנחנו יודעים בדור שלנו איזה ניסיונות, איזה עוצמה. אצל המצרים, כתוב אצל המצרים, היה להם תאוות ניאוף בעוצמות מאוד מאוד חזקות. הם היו מאוד מאוד מקולקלים בדבר הזה. וכשאדם מקולקל, זה צריך לדעת כלל גדול מאוד. כשאדם יש לו, זה כתוב הרבה בספרים, אבל הוא מביא את זה בליקוטי מוהר"ן. כפי התאוות ניאוף שיש אצל האדם, ככה
חוכמה של האדם מקולקלת. זה קשור זה בזה. זה גויים לא מבינים. גויים אומרים, אני יכול להיות החכם הכי גדול, ויש לי תאווה, אז מה? מה זה קשור זה לזה? אבל מתוך התורה אנחנו יודעים, זה שהתאווה, תאוות ניאוף, היא מקלקלת את הדעת של האדם. מה זה מקלקלת את הדעת של האדם? זה לא שהוא יקבל עכשיו, במבחן פסיכומטרי פחות, ציון יותר נמוך. לא, אבל דעת ישרה, להסתכל על דברים בצורה נכונה ואמיתית, אז כפי התאווה שיש לאדם, ככה זה מבלבל לו את הדעת הישרה. מאוד מאוד קשה לאדם שיהיה לו דעת ישרה ברגע שיש לו את התאווה. לכן המצרים, כמה שהמצרים היו חכמים בחוכמה של חיצונית, של עבודה זרה, של פילוסופיות, של דמיונות, שזה הם קיבלו את המכה בדם, כל זה היה קשור, זה קשור, זה ביחד עם זה שהם היו שטופים מאוד מאוד, מאוד מאוד בתאווה. שם כתוב, חז"ל אומרים שבמכת בכורות, בבית אחת היו מתים כמה בנים. שואלים חז"ל איך זה יכול להיות, הרי הקדוש ברוך הוא רק עיקב את הבכורות. אז אומר המדרש, בכל בית היו כמה בכורים. איך יכול להיות בכל משפחה כמה בכורים? היה לאישה הבכור מבעלה ומהשכן ומעוד איזה 4-5 אנשים. כל אחד, לאבא הוא היה בכור. לאבא הוא היה בכור. אז לכן הוקו במצרים, היו רואים, במכת בכורות ראו פתאום שיש בכל בית כמה בכורות. כי הם היו מאוד שטופים, שטופים בזה. המכה השנייה, איך אנחנו אומרים, מה זה דם? אחר כך צפרדע. צפרדע, אומר רבנו אריה הקדוש, זה היה מכה על התאווה הזאת. זה היה התכלית של המכה הזאת. מכה צפרדע. אומר רבנו אריה הקדוש, וזה נקרא, ומה זה צפרדע? צפרדע זה ציפור דעה. זה סוד תיקון הברית. עכשיו אנחנו רואים כזה דבר, מה זה קשר? יש פה בכלל דברים אנחנו לא מבינים. צפרדע, ציפור דעה, תיקון הברית. מה הקשר בכלל בין שלושת הדברים האלה? בין הדברים האלה. רש"י אומר, במכת הצפרדעים, רש"י אומר, מה היה הצער של המצרים ממכת הצפרדעים? אז רש"י אומר, היה להם שתי מיני צער, שתי בחינות של צער במכת הצפרדעים. צער אחד היה להם, שמגעם של הצפרדעים, איפה שהם לא הלכו, קפצו עליהם מיליונים של צפרדעים. היום נשים את הרגל, את הנעל לרגל, 35 צפרדעים ברגל ימין, עוד איזה 70 ברגל שמאל. היו מה, לוקחים משהו מהסיר, היו פותחים את הסיר, היו קופצים להם איזה 80 צפרדעים בשבוע ימים, איפה שהם לא הלכו, רק צפרדעים, וקפצו גם עליהם. היו נכנסים למיטה, בכל מיטה במצרים היה איזה 1,500 צפרדעים. השמיכה שלהם הייתה צפרדעים, הסדין שלהם הייתה צפרדעים. זה אפשר לראות במדרש, זו הייתה מכה מאוד לא נעימה. אומר רש"י דבר מעניין, אומר, אבל היה דבר יותר קשה מהמגע של הצפרדעים, היה דבר יותר קשה. מה זה? צעקתם. הצפרדעים, אנחנו יודעים שהצפרדעים הם כל מן צועקים, כל מן קרקירים, כל מן צועקים. בסדר, אז אנחנו לפעמים נשומעים איזה 2-3 צפרדעים, זה גם כן מעצבן לשמוע 2-3 צפרדעים. נחשוב, בתוך בית יש, תחשוב שבתוך בית יש עכשיו 150,000 צפרדעים. ו-24 שעות הם לא מפסיקים לקרקר. אז רש"י אומר שצעקתן הייתה יותר קשה ממגעם. יותר ממה שהיה קשה, כל המציאות להיות עם הצפרדעים, הצעקות שלהם שיגעו אותם, הוציאו אותם מהדעת. רש"י אומר, לכן צעקתם של הצפרדעים הייתה קשה ממגעם של הצפרדעים. זה רמז מאוד מאוד גדול. יש פה רמז מאוד מאוד גדול לדבר הזה. רבנו ארי אומר, צפרדע זה ציפור דעה. זה מרמז על עניין של ציפור דעה. רבנו אומר בזה יסוד מאוד גדול, שעל פי זה נבין את כל העניין של מכת צפרדע. רבנו אומר שכשאדם זוכה, ככל שאדם זוכה לצאת מהתאווה הידועה, לצאת מהתאווה הידועה, הכוונה היא, התאווה לא שולטת עליו. הוא שולט על זה ולא היא שולטת עליו. זה העניין. צריך לדעת. הרי כולנו נלחמים בזה, כולנו נאבקים בזה, בפרט בדור שלנו. הדור שלנו זה אחד הניסיונות הגדולים של הדור שלנו, זה הדבר הזה. וכשאדם הולך מאוד אחרי התאווה, הוא מאוד מאוד הולך אחרי התאווה, אז הוא
הוא מקלקל, משהו מתקלקל בתוכו. כשאדם נלחם בתאווה, אז אומר רבנו, משהו, הוא מתקן את הנפש שלו. מה הוא מתקן את הנפש? במה הוא מתקן את הנפש שלו? אומר רבנו, הוא מתקן את המוחים. הוא מתקן, המחשבה של האדם נהיית יותר מחשבה מיושבת, מבוררת. כשהאדם יש לו איזושהי בעיה, יש לו איזו סוגיה. הרבה פעמים אנחנו, באין ספור שאלות בחיים, אנחנו נתקלים הרבה פעמים איך להתנהג בבית, בחוץ, בעבודה, בלימוד, בכל מיני בחינות, יש לנו שאלות. ברגע, ככל שאדם זכה לצאת מהתאווה, הוא מקבל שכל ישר לדעת איך להתמודד עם הדברים, איך לפתור דברים בצורה נכונה, מה, איפה האמת, איפה השקר, איפה הטוב, איפה הרע. ככל שאדם פגוע, ככל שאדם נפל בתאווה, הוא מאבד את היכולת שלו להסתכל על דברים בעין אמיתית. אז הוא יכול לדבר מאוד מאוד יפה, אבל הוא מדבר שטויות, מדבר דמיונות. פעם סיפרנו, הגיע אליי איזה כמה דפים מתוך ספר, זה היה בכתבה בעיתון, לפני כמה שנים, שאחד מהמנהיגים של עם ישראל, אחרי שהיו כמה חודשים של שיחות שלום עם הערבים, לפני 25 שנה, אז נחה עליו רוח השראה, בגלל שהוא מנהיג, אז מנהיגים בעם ישראל זוכים לרוח הקודש. או לרוח הקודש או לרוח אחרת, הם זוכים. אבל הם תמיד עם רוחות, תמיד הם סובבים רוחות. והוא כתב ספר שנקרא עידן חדש במזרח התיכון. אני לא יודע אם מישהו יצא לו לראות, הם הביאו שם כמה דפים מהספר. אני רוצה להגיד לכם שזה היה, זה היה בערך, הוא כתב את הספר בערך בין שנה לשנתיים אחרי שהתחילו שיחות השלום עם הערבים. אוסלו, מדריד, שם לפני 25 שנה. מי שקורא את הספר, אז אם תשיגו את הספר, אני אגיד לכם עוד מעט איפה הוא נמצא, אז אפשר לראות תיאורים חיים מרגשים מאוד מעניינים מגן עדן. ארץ ישראל, עכשיו אנחנו צריכים, פה זה גן עדן עכשיו. לפי הספר, אנחנו כבר 10 שנים פה בגן עדן. הוא כתב את זה לפני 25 שנה, 23 שנה, ממש זה ייקח תהליך של 10 שנים, אנחנו כבר 13 שנה נמצאים בגן עדן לפי הספר הזה. מה הגן עדן? הגן עדן פה, קודם כל אהבה וחיבור שאי אפשר יותר איזה שלום בינינו לבין הערבים. מסתבר שאנחנו והערבים בעצם משורש הבריאה אנשים שהכי אוהבים אחד את השני. הם אותנו ואנחנו אותם. אנחנו לומדים איתם ביחד בבתי ספר, ואנחנו חיים איתם באותם שכולות, ואיזה הרמוניה, איזה שלווה ושלום בינינו לבינם. ואז כל העולם יראה שיש פה את המרכז של השלום הכי גדול בכל העולם, אז לכן כל המסחר והתרבות והכלכלה היו פה, כל זה מתואר בספר. זה כתב אחד ממנהיגי עם ישראל. לפני 10 שנים הכניסו את הספר הזה בסטימצקי למדע הבדיוני. מי שרוצה למצוא את הספר הזה, אז יכול למצוא אותו במדפים של המדע הבדיוני. שם אפשר לראות את זה. דווקא בתור ספר של, אם הוא היה כותב את זה, מתור ספר של מדע בדיוני, אין, זה ספר מעולה. במדע הבדיוני זה ספר או בדיוני או דמיוני, צריך לראות מה יותר נכון לקרוא לזה. דמיונות, ממש דמיונות, הבן אדם הזה. עכשיו, איך הוא הגיע לדמיון הזה? הוא לא מחובר עם הקדושה, זה כל מי שקורא איזה מילים יפות, איזה משפטים מליציים, הוא יודע בדיוק, אין לו שם, הוא לא טועה בין זכר לנקבה, והוא יודע את הנקודה בכל משפט. אבל מה התוכן? התוכן, הכל זה דמיונות. ממה זה בא? ממה זה בא הדבר הזה? אדם שלא מחובר עם העבודה על המידות, על התאוות, בפרט מה שאמרנו, התאווה הידועה, כל המחשבה שלו היא מחשבה של דמיון. וזה לדעת. אדם לא מחובר עם הקדושה. אם יוצא לשמוע איזה שיחה ממישהו כזה דבר באיזשהו מקום, אז תדעו לכם, אתם עכשיו שומעים שיחה במדע דמיוני. לא משנה מה הם מדברים, רק זה נראה, זה מתלבש במילים יפות. לכן, המוח והדעת, המוח והדעת הוא כפי תיקון המידות והתאוות של האדם, ורבנו אומר, הוא בפרט כפי תיקון התאווה הידועה, תאוות ניאוף. ככל שאדם זוכה יותר להתגבר, לשלוט על זה, אז צריך לדעת, המוח של האדם מתחיל להיות ישר. אז זה מזכך מאוד את המוחים. כך רבנו אומר בלכותי מוהר"ן, והיסוד הזה כתוב הרבה מאוד בספרים הקדושים. אבל אם אדם, ככל שאדם נופל יותר בתאווה, מה קורה לו? קודם כל הוא מאבד את השכל הישר, אבל אחר כך, ככל שאדם שוקע בזה יותר ויותר, אדם מתחיל לשמוע קולות בתוכו. קולות, אנחנו לא מדברים על עכשיו בעיה פסיכיאטרית,
גם זה יכול להגיע לזה, אבל לא בעיה פסיכיאטרית. באדם חסר מנוחה. יו, ברגע אחד הוא רוצה ככה. חמש דקות אחרי זה הוא רוצה בדיוק הפוך. הוא כבר לא מוצא לעצמו דרך בחיים איזה... למה? הוא כל שנייה רוצה משהו אחר. הוא כל הזמן מתהפך. מתהפך כמו גלגל כזה, כמו גלגל ענק, למעלה, למטה, פעם רוצה ימינה, פעם רוצה שמאלה, פעם הוא מנימין כזה דבר, פעם הוא מנימין כזה דבר. הוא כל הזמן מבולבל בדעתו. מאיפה הוא מבולבל? הוא שומע קולות. שומע קולות. אבל כתוב בספרים הקדושים, זה הסוד, מה שרבנו הארי אומר, הצפרדע זה סוד ציפור דעה. מדוע? כי הצפרדע זה היה תיקון היסוד. תיקון היסוד זה תיקון התאווה הידועה, תאוות ניאוף. זה נקרא היסוד. המכת צפרדע באה להכות את המצרים, באה להראות למצרים מה זה, מה זה שבן אדם הולך, ומה הולכת לגמרי אחרי התאוות שלה. ובמכת צפרדע הכל נרמז. כשאדם זוכה לתיקון, כשאדם זוכה לתיקון, הוא זוכה למצב שנקרא ציפור דעה. מה זה ציפור דעה? שהדעת שלו, הדעת שלו יכולה לרחב כמו ציפור, להתבונן בדברים עמוקים ולהבין אותם. ציפור היא נקראת ביחס לחיות משוחררת, כי החיות צמודות לארץ. הציפור יכולה לרחף באוויר. זה לשון של רמז ומשל. כך גם מי שזוכה לתיקון, אז הוא זוכה שהבחינה של היסוד, זה יגרום לו להיות ציפור דעה. אז המחשבה שלו יכולה לשוטט בדברים רוחניים, להבין דברים, לנתח דברים. הוא חופשי. המחשבה חופשית בצורה טובה, בצורה בונה וחיובית. אבל אם אדם נופל בתאווה ידועה, בפגם הברית, אז מה זה הופך להיות? זה הופך להיות צפרדעים. איפה הצפרדעים, מאיפה הצפרדעים צועקים? צפרדעים רוחניים, הם צועקים בתוכנו. זה הקולות, זה מה שרשי אומר, שהייתה צעקתם קשה ממכתם, זה הצעקות שהם כל הזמן שמעו. אדם, ככל שאדם עולה, נופל יותר בתאווה הידועה, החיים שלו, הוא לא יודע את זה, זה מסכנים, זה ממש מסכנים. האדם הופך את החיים שלו לחיים של משוגע, של שיגעון. הוא כל הזמן, לא, אף פעם לא יהיה לו מנוחה. לא יהיה לו שום שלוות הנפש. למה? כי בתוכו יש צעקות כל הזמן. זה החוסר מנוחה הנפשי. זה המחשבות, פעם הוא רוצה את זה, פעם הוא רוצה את זה, פעם יש לו כזה שיגעון. ב-8 הוא רוצה לנסוע להודו, ב-11 הוא רוצה להיות דוקטור, ב-12 הוא רוצה להיות סגן ראש הממשלה. כל הזמן כאלה שיגעונות מרחפים בתוך האדם, ואדם שומע כמובן צעקות בתוכם, בתוכו. לא יודעים את זה, שזה הדבר הכי הכי הורס את החיים של האדם. כי מה יהיה לאדם? יהיה לו, הוא יצליח, יהיה לו הכי הרבה כסף בעולם. יהיה לו משפחה, יהיה לו הכל, מכוניות הכי יפות שיהיה זה. אבל הוא לא יכול ליהנות משום דבר. הוא בא הביתה, הוא לא בבית, אין לו בית בכלל. הוא משתגע, הוא שומע כל מה חוסר מנוחה, חוסר מנוחה שעובר בתוכו. השורש של הדבר, זה הסוד של מכת צפרדע. השורש של הדבר הזה, של החוסר המנוחה, של הקולות שאדם שומע, זה התאווה הידועה, תאוות ניאוף. כמה שזה שולט על האדם, כמה שאדם נגרר אחרי זה ונמשך אחרי זה, כך יותר הוא נכנס לתוך מציאות נפשית של חוסר מנוחה. והאדם חס ושלום אפילו יכול להשתגע מזה, מרוב מה שהם משגעים אותו בדבר הזה. לכן, כדי לזכות למנוחה הנפשית, לשלוות הנפש, שבאמת אדם יכול לבנות את עצמו ולהיבנות, הדבר הראשון שאדם צריך לדעת, זה לא להיגרר אחר התאווה הזאת. ויש ניסיונות, לכולם יש ניסיונות. רבנו אומר, אין אדם, אדם בא לעולם, הוא בא לניסיון הזה. צריך לדעת, כל אחד, מהגדול ביותר עד הקטן ביותר, אין אדם שלא עובר את הניסיונות האלה. מה אנחנו עושים? בגלל התאווה, כמו שאמרנו, זה הצפרדע, היא צועקת בתוכנו. אנחנו צריכים לצעוק יותר חזק מהצפרדע. אנחנו צריכים להתאמן בצעקות. ללכת לשדה, ללכת למקום שאין בני אדם, ולצעוק צעקות מעומק הלב לקדוש ברוך הוא, שיציל אותנו מזה. כי ברגע שיהיה ברור לאדם, ברגע שאדם ברור לו, שבאמת זה מחלה, זה שיגעון. אם האדם יודע את זה בברור, אז הוא יוכל לצאת מזה, כל אדם. מה שקשה לצאת מזה, כי זה לא ברור לנו. אנחנו לא רואים את זה ולא יודעים את זה בצורה מוחלטת, שזה באמת, זה השורש של כל מה שעובר עלינו. אבל אם היינו יודעים את זה, אז היהודי שהיה יודע את זה, או כמה צעקות הוא היה צועק לקדוש ברוך הוא. היה צועק אין ספור צעקות לקדוש ברוך הוא שיציל אותו. כי הוא יודע שהוא נלחם על החיים שלו.
הוא נלחם על, על החיים השפויים, על שלוות הנפש, על העושר, על השמחה הפנימית. הכל בן אדם מאבד. בן אדם, אם הוא נופל חלילה, שוקע בזה, כמה שאדם שוקע בזה, הוא הולך ומאבד את השמחת חיים שלו. לכן אנחנו רואים לפעמים, באים, בא אליי בחור צעיר בן 15, באיזה עיר, לא רחוק מפה. אומר לי, אתה יודע בן כמה אני? אמרתי לו, ידעתי כמה בחורים מכיתה י'. אמרתי לו, אתה בן 15. אומר לי, אני לא בן 15, אני בן 80. אמרתי לו, איך הגעת לגיל 80? אמר לי, אני ככה מרגיש, אני זקן, אין לי כבר כוח. אני רואה, סבא שלי, יש לו יותר כוח ממני לקום בבוקר ולעשות דברים. הוא שאל אותי, למה זה? אז זה הנקודה, שאדם שוקע בתוך התאווה הזאת, זה משהו, הוא לא יודע שהוא שם על עצמו, יש לו תרמילים על הגב, הוא כל הזמן שם אבנים על התרמילים, ובקושי חי, כבר אין לו כוח לחיות. לעומת זה, כשאדם מתוקן בזה, אתה רואה שהוא בכלל לא מתעייף, יש לו כל הזמן חיות. זה סוד המכת צפרדים. זה נקרא קשה צעקתם ממגעם. כשהם שמעו כאלה צעקות, המצרים, כל הצעקות האלה זה היה התאווה שלהם, זה היה פגם הברית שלהם. הפגם הברית שלהם, הוא זה שיצר, הוליד, וברא את הצפרדים, ואת העונש של הצפרדים. אבל לעומת זה, עם ישראל שראה את זה, כי כל מכה זה רפואה, אז התחיל להתברר לעם ישראל, האמת, כי הם ראו, אתם שטופים בתאווה הזאת. אנחנו חיים איתכם, נולדנו פה, גדלנו פה, אנחנו מכירים כבר דורות אתכם, אנחנו יודעים איפה אתם חיים. פתאום עם ישראל ראה לאן זה מביא. אז הם ראו את האמת היותר פנימית, שהתאווה, במכה דם הם ראו איך החוכמות של של כל העבודה הזרה של המצרים מביאים כזה חורבן, מכת דם. במכת צפרדע הם ראו איך התאווה הידועה, תאוות ניוף מביאה שיגונות לבן אדם, שאדם כל הזמן הולך עם הצעקות. זה היה הסוד של מכת דם. אחר כך היו כל השבע מכות הראשונות, הם פעלו פעולה להתחיל לבנות בתוך הלב של עם ישראל, לבנות בלב של עם ישראל את האמונה, את הקשר ואת ההתחברות עם הקדוש ברוך הוא. השלוש מכות האחרונות, שזה הרבה חושך ומכת בכורות, זה כבר עניין אחר לגמרי. זה כבר בירורים מאוד מאוד עמוקים ביסודות האמונה וההתקשרות עם התורה ועם הקדוש ברוך הוא. בקבלה כתוב שהשלוש מכות האחרונות הם נקראים כנגד ג' ראשונות דקדושה. שהם יקעו בג' ראשונות דקליפה. מה זה נקרא? זה נקרא, המקומות הכי גבוהים בקדושה נקראים כתר, חוכמה ובינה. הרבה היה כנגד הבינה, מכת חושך היה כנגד החוכמה, ומכת בכורות הייתה כנגד הכתר. עכשיו נתבונן קצת, מה הייתה הפעולה במכות האלה. בפרט נדבר קצת על מכת חושך ועל מכת בכורות. מכת חושך, היא כנגד החוכמה. אז היה בירור של החוכמה. איזה חוכמה התבררה אז? חזל אומרים, וימש חושך. התורה אומרת, וימש חושך. מה זה וימש חושך? חושך ממשי. בשלושה ימים האחרונים של מכת חושך, המצרים, מרוב חושך, הם לא יכלו לקום מהמקום שלהם. וזה הקפיא, זה פשוט הקפיא את כל המציאות שלהם. אומרים חזל, שבמכת חושך, אז הקדוש ברוך הוא עשה בירור בתוך עם ישראל. מי ראוי לצאת ממצרים? מי לא ראוי לצאת ממצרים? 4/5 מעם ישראל לא זכו לצאת ממצרים ומתו במכת חושך. למה הם מתו דווקא במכת חושך? כי הקדוש ברוך הוא לא רצה שהמצרים יראו שגם יש, גם בעם ישראל יש כאלה שצריכים להיענש ואין להם זכות לצאת ממצרים. הקדוש ברוך הוא לא רצה שהמצרים יראו את זה, לכן במכת חושך מתו 4/5 מעם ישראל, ומי שנשאר קברו אותם במכת חושך, לכן המצרים לא ידעו שמתו גם מעם ישראל במכת חושך. המכת חושך, שזה סוד החוכמה, היא עשתה בירור. היא בררה, החוכמה במחשבה, בחוכמה, תמיד מתברר האמת. ובמכת חושך היה בירור לעם ישראל בתוך עם ישראל עצמו. מי ראוי לצאת ממצרים? מי לא ראוי לצאת ממצרים? אומר מדרש רבה, מי היו מבני עם ישראל שמתו במכת חושך?
אומר, אלה שלא האמינו למשה רבנו, שלא האמינו למשה רבנו, שיהיה יציאת מצרים. צריך להבין, למה הם לא האמינו? זה עוד נקודה. אבל הם לא האמינו. אז מה הם כן, סרו? משה רבנו בא ואמר להם, עוד מעט אנחנו יוצאים ממצרים. הם לא קיבלו, את דבריו. מדוע הם לא קיבלו את דבריו? אומר המדרש, היה בזה שני סוגים, שתי סיבות. הם התחלקו לשתי שתי סיבות שגרמו להם לא להאמין, למשה רבנו. הקט הראשונה, הקבוצה הראשונה שלא האמינה, מדוע? מכיוון שהם כבר היו כל כך מיואשים מכל הגלות של מצרים, מכל מה שקרה, הם היו כל כך מיואשים שמשה רבנו בא ואמר לעם ישראל, תהיה גאולה, הראה להם ניסים ונפלאות, הראה להם, כבר היה שמונה מכות, מכת חושר הייתה המכה התשיעית, הוא כבר הראה להם ניסים ונפלאות, ואף על פי כן, הם מרוב הייאוש שהיה בליבם, לא יכלו להאמין למשה רבנו, מרוב הייאוש שהיה בתוכם. זה היה הקבוצה הראשונה, הקט הראשונה. הקבוצה השנייה, שלא קיבלה את דברי משה רבנו, אומר המדרש, מדוע? מכיוון שהיו להם קשרים טובים מאוד עם האדונים המצרים. היו כאלה שמצאו חן בעיני המצרים, המצרים נתנו להם תפקידים חשובים, נתנו להם כסף, היה להם שם, היה להם טוב במצרים. אז זה כשמשה רבנו בא ואמר שתהיה יציאת מצרים, לא קיבלו את דבריו. למה הם לא קיבלו את דבריו? באמת למה הם לא קיבלו את דבריו? כי בעומק הדבר הם לא רצו לקבל את דבריו. למה הם לא רצו לקבל את דבריו? כי היה להם טוב שם. האדם לא רוצה, אומר לו, תשמע, עכשיו אתה הולך לשנות את המציאות שלך. מה אני אשנה את המציאות שלי? מה, יש לי וילה בסביון, יש לי מרצדס ליד הבית, סגן ראש הממשלה כל יומיים מתקשר אליי, אומר לי שהוא אוהב אותי, ואני גם אומר לו אחר כך שאני אוהב אותו, ויש כזה אהבה בינינו, אז מה, מי צריך לצאת ממצרים? הכי טוב פה. מה, הוא לא יתקשר אליי, אתה חושב? אז יחליפו אותו, אז יזרקו אותו לבית סוהר, יבוא מישהו אחר, הוא גם יתקשר אליי, הוא גם יאהב אותי. אז שתי הסיבות האלה, זה המדרש אומר, מנע מארבע חמישיות מעם ישראל לקבל את דברי משה רבנו, להתחבר עם הדיבור של משה רבנו. עכשיו הולך להיות יציאת מצרים. נתבונן בשתי הנקודות האלה. מה השתי נקודות האלה? הדבר הראשון, שאנשים כבר התייאשו מאורך הגלות. כל כך הרבה שנים של גלות, והם כל כך היו גם שקועים שם בכל התרבות המצרית, וזה לא שהיה להם טוב, לא היה להם טוב במצרים, לקבוצה הראשונה לא היה טוב במצרים. הקבוצה הראשונה כבר התייאשו מהגאולה, וזה היה הפגם הראשון, זה הפגם הכי חמור. שאדם מתייאש מהרחמים של הקדוש ברוך הוא, אומר המדרש, זה פגם חמור מאוד באמונה. עובר על האדם, באמת, לפעמים יש ניסיון גדול בזה, זה לא קל. לפעמים יש לאדם ניסיון מאוד גדול, עובר עליו, עובר כל מה ש... כל משבריך וגליך עליי עברו, כמו דוד המלך, שאומר את זה בתהילים, אבל כל משבריך וגליך עליי עברו, ואז יש ניסיון לאדם. מה הניסיון לאדם? יש לאדם ניסיון. האם אני מאמין עוד עם כל מה שעובר עליי? האם אני מאמין שהקדוש ברוך הוא באמת יוציא אותי מכל זה ויגל אותי מכל הצרות שלי? עכשיו, זה לא רק בכלליות שתהיה, שמשיח בן דוד יבוא, אלא האם אני מאמין שהמקום שבו אני נמצא, כל אחד באופן פרטי עובר עליו משברים וגלים מבית, מבחוץ, מלמעלה, מלמטה, מכל הצדדים. ואז יש שלב שהיצר הרע בא לאדם, והיצר הרע אומר לאדם, תשמע, אתה לא רואה שלא יהיה לך טוב כבר, זהו, אתה לא רואה, תהיה בן אדם הגיוני. אם אתה תגיד, אם אתה אומר שאתה מאמין שעוד יהיה לך ישועה, תסתכל אתה בעצמך, כמה שנים? מה, בגלל שאיזה צדיק אמר אין שום יוש בעולם כלל, אתה מאמין לו? תראה, כבר 15 שנה אתה בתוך הצרות האלה, תגיד לי אם אתה יצאת אפילו כחוט השערה מהצרות האלה. עכשיו האדם אומר, רגע, מי שאמר אין שום יוש בעולם כלל, אמר לי גם לעשות התבודדות, התבוננות, חשבון הנפש. בוא נעשה חשבון הנפש. שמע, הוא צודק. אני כבר 30 שנה לא יוצא מהצרות האלה. 20 שנה לא יוצא מהצרות האלה. ואז יש יצר רע מיוחד. להחליש אותנו בתקווה ובאמונה שבאמת יש שינוי לטובה. ואז האדם כבר, ברגע שהאדם מפסיק להאמין שתהיה ישועה, תהיה גאולה, גם בכלליות. אבל יש אנשים שאומרים, כן, אני מאמין שמשיח בן דוד יבוא. עד מתי הוא יכול לבוא?
עוד 216 שנה, 216 שנה, טוב, בדור שלנו ודאי לא יבוא, לי ישוע ודאי לא יהיה, אז אני בחרתי להיות מיואש. דוד המלך אומר, כל משבריך וגליך עלי עברו, כל יום רדיפות, מחלוקות. אז היצר הרע בא לדוד המלך, אמר לו, דוד, תבחר בייאוש, תתייאש, מה אתה זה? כמו שאשתו של איוב אמרה לו, תברך את השם, בלשון הפוכה אנחנו אומרים את זה, ותמות. מה יש לך כבר לחפש בעולם הזה? אתה לא רואה, הכל פה זה בורך המחפר אבון. אז זה נקרא, בספרים של הקליפה זה כתוב, דרך ייאוש בחרתי. אז דוד המלך, היצר הרע בא ואמר לו, תבחר בייאוש. אז מיד מה הוא עשה דוד המלך? מיד הוא כתב בתהילים, דרך אמונה בחרתי. אני בוחר בדיוק הפוך. אני בוחר להאמין ולהתחזק שכל רגע ורגע הקדוש ברוך הוא יושיע אותי. אז זה יש ניסיון, זה ניסיון מאוד גדול אצל האדם. האם להתייאש מהמצב או לא להתייאש מהמצב. אומר המדרש שארבע חמישיות מעם ישראל לא זכו לצאת. וזה התחלק לשתי קבוצות, שתי סוגים. הסוג הראשון זה היה התייאשו מן הרחמים. כבר לא האמינו שיהיה רחמים. וצריך לדעת, יש בזה ניסיון עמוק מאוד של אמונה. זה ניסיון עמוק מאוד של אמונה, שהאדם לא מתייאש שהקדוש ברוך הוא סוף כל סוף ירחם עליו ויושיע אותו מכל מה שעובר עליו. והיצר הבא ואומר לאדם, תדע לך, לא יהיה לך. תדע לך, לא יהיה לך. לא יודע, אולי עוד עשרת, עוד, אתה תמות עוד 100 שנה, לא יהיה. כל אחד שעושה חשבון עד גיל 120, תמות בגיל 120 שנה, אחר כך יהיה לך עוד 10,000 שנה בכף הקלע, עוד 10,000 שנה בעולם התור, עוד 10,000 שנה בגיהנום, בסוף ייתנו לך שם, אתה יודע, מחוץ לגן עדן, שם בפינה, ייתנו לך איזה פינה. שם גם ספק, אבל יכול להיות שאחרי שישרפו אותך 300,000 פעם, אז אולי יכניסו אותך שם לפינה הזאת. כל זה, זה הייאוש של הסמך מם. זה נקרא הייאוש של הסמך מם. הוא רוצה לייאש אותנו. אומר, הרמח"ל אומר, פעם דיברנו על זה, יש מאמר בספר שנקרא אוצרות הרמח"ל. והרמח"ל אומר דבר נפלא מאוד. זה ממש על הדבר הזה. הרמח"ל אומר, זה נקרא, המאמר של הרמח"ל, זה בסך הכל שני עמודים, ראוי מאוד מי שיכול זה, לצלם אותו, שבכל בית כנסת לשים את זה. אצלנו עשו את זה בירושלים, שמו את זה בבתי כנסת. צילמו את זה, שמו את זה בכנסת. זה נקרא מאמר הכיווי. הרמח"ל אומר, במאמר הכיווי אומר ככה. הוא אומר, כל העולם לא נברא, אלא בשביל ניסיון התקווה. לקוות. הוא אומר, בן אדם, שכל החיים שלו, הוא אומר, כל החיים שלו לא הלך לו טוב. ולא רק שלא הלך טוב, לא טוב, לא הצליח גם בלעשות מעשים טובים, לא הצליח ללמוד תורה, בקושי הצליח לעשות מצוות, וגם זה מה שהוא עשה, הכל בגמגום. אבל מה? אבל מה היה לבן אדם הזה? הוא לעולם לא התייאש מלקוות לרחמים של הקדוש ברוך הוא. זה מה שהיה לו בעולם הזה. בעולם הזה היה לו כל הזמן כיווי. זה, לכן זה נקרא מאמר הכיווי. אומר הרמח"ל, ממש בלשון הזאת אומר, אומר, לעתיד לבוא, הבן אדם הזה יישב עם הצדיקים הכי גדולים בגן עדן. וישאלו, הצדיקים ישאלו, מה, איזה זכות יש לו? רואים שם, איפה, תראה לי, איזה מצוות עשית? מה עשית פה בזה? תראה, כמו שפה מדברים, גם שם מדברים, מבררים. מי זה השכן שלי? מי, נכנס בן אדם חדש לבכנסת, לכולי, לשאר שואלים, איפה באת? מה התעודת זהות שלך? עושים חקירה. אז ככה גם למעלה, חקרו עליו. אומרים, תשמע, בן אדם הזה, תראה, ככה מדברים אחד עם השני, לא מצאנו אצלו שום איזשהו נקודה, לא יודע מה הוא נכנס להיכל שלנו. אומר הרמח"ל, הקדוש ברוך הוא מעיד עליו, אומר, נכון, אתם צודקים, הוא לא עשה מעשים טובים, הוא לא היה צדיק גדול, אבל הוא כל ימי חייו חיכה וקיווה שאני יושיע אותו. על הכיווי ועל הציפייה שהוא קיווה שאני יושיע אותו, יש לו זכות לשבת עם הצדיקים הכי גדולים בגן עדן. מדוע? כי באמת בעומק הדבר זה ניסיון גדול מאוד של אמונה. ניסיון גדול מאוד של אמונה. מצד אחד, היצר הרע אומר, יש ייאוש בעולם כלל, רבי נחמן לא ידע מה שהוא מדבר. צא לרחוב ותראה אם יש ייאוש או אין ייאוש. צאו לרחוב. מה זה, איך אפשר להגיד שום ייאוש בעולם כלל? ועוד ברסלב הרעלה עושים סטיקרים כאלה מדבקות, שמים את זה בכל מקום. אין שום ייאוש בעולם כלל. לכו תסתכלו ברחוב אם יש ייאוש או אין ייאוש. שאלו את אהוד אולמרט אם יש ייאוש או אין ייאוש. אז בטח שיש ייאוש. אז הוא צריך להסביר את רבנו, מה רבנו התכוון. רק רבנו אמר דבר מאוד מאוד עמוק. הזכרנו את זה בעבר. רבנו גילה לנו סוד.
רבנו אמר, תדעו לכם, אין שום יהוש בעולם כלל, הכוונה שהקדוש ברוך הוא לא מתייאש משום יהודי אף פעם. איפה שיהודי נמצא, הקדוש ברוך הוא לא מתייאש ממנו. לכן רבנו אמר, תשמע, הקדוש ברוך הוא לא מתייאש ממך, מה אתה מתייאש ממנו? אל תתייאש, אתה יכול להתייאש, ודאי שאפשר בעולם הזה להתייאש. אבל זה סתם שטות להתייאש. הוא לא התייאש ממך, מה אתה מתייאש ממנו? זה נקרא הסוד של הכיווי. אז רואים מהמדרש הזה, שרואים שמהמדרש הזה, שאלה שלא זכו לצאת ממצרים, זה היה בגלל שהם לא האמינו, הם התייאשו כבר הם כבר התייאשו מהגאולה. הייאוש הזה, זה מנע מהם את הזכות לצאת ממצרים. לכן רבנו ארי כותב שבדור האחרון באים, הרי רוב הדור זה 4/5 שלא יצאו ממצרים. אנחנו, בדרך כלל אנחנו מ4/5 האלה. לכן אדם לא אוהב חושך בדור שלנו, לכן יש הרבה אור בחושך שלנו, מפחדים מחושך. זוכרים את המכת חושך, אז מפחדים מזה. כדי לתקן את זה, זה ההתחברות עם האמונה, שאדם יאמין באמונה שלמה. אין שום יאוש בעולם כלל, אני לא מתייאש, בשום פנים באופן לא מתייאש. זה היה נקודה אחת, זה היה הקט הראשונה, הקבוצה הראשונה שלא זכו לצאת ממצרים, זה היה בגלל הייאוש. הקבוצה השנייה זה שהיה להם אדונים מצרים שאהבו אותם, היה להם הרבה כסף, היה להם בתים יפים, היו מחוברים עם הרשויות שם, היה להם טובות הנאה, שוחד במצרים לא היה, אבל היה כל מיני שחיתויות אחרות היה במצרים. ברגע שאדם, זה, ובדור שלנו, עיקר הבעיה זה התאוות ממון. ברגע שאדם נופל לתאוות ממון, והוא מצליח בזה, אז הנפילה שלו עוד הרבה יותר גדולה. מי שלא מצליח בממון, שכל הזמן יגיד תודה לקדוש ברוך הוא. שהקדוש ברוך הוא הציל אותו מלהצליח בממון. מדוע? מכיוון שבממון יש כוח נורא מאוד, שיכול לקחת את האדם לעולם אחר לגמרי, לאטמוספרות אחרות לגמרי, הכל זה עולמות של דמיון, כי האדם מקבל כסף, יש לו הרבה כסף, נדמה לו שהוא שולט על כל העולם, תלוי כמה, לפי הממון. רבנו אומר, במעשה מבעל תפילה, אז רבנו אומר שאיך היה בה, הייתה מדינה שנפלה לתאוות ממון, אז איך היה ההגדרה של האזרחים במדינה? אומר, עניים היו מוגדרים, בתעודת זהות שלהם לא היה כתוב בן אדם. היה להם שם סעיף, הסוג של האדם. אז עניים היו, היה כתוב שם, רבנו אומר את זה, היה כתוב חיות. אחר כך, אם הם היו יותר עניים, אז הם גם לא היו זוכים להיות חיות, הם היו עופות. אחר כך, אם הם היו זוכים לקבל איזה משכורת חודשית, 7,000-8,000 שקל בחודש, מינימום, לא, קצת יותר. אז 12,000 שקל בחודש, אז הם היו זוכים שיהיה כתוב בתעודת זהות שלהם שהם בני אדם. זאת אומרת, ההגדרה של הסוג, מה השורש שלך, מי, איזה מין נברא אתה, איזה מין ייצור אתה, זה היה לפי הממון. עניים שבעניים היו עופות. העניים הרגילים היו חיות. המעמד הבינוני היו בני אדם. אחר כך עשירים התחילו להיות כבר מלאכים. היה להם כסף, אז הם התחילו להצמיח להם כנפיים. התחילו לזה, להיות מלאכים. הרבנו אומר שהעשירים הגדולים היו אלים באותה מדינה. הם היו עבודה זרה באותה מדינה. ואף אחד לא הבין, כשהרבנו כתב את הסיפור הזה, לא הבינו מה רבנו מדבר. הרבנו אמר שם הפעם ראשונה שהוא מדבר, שאדם עשיר קוראים לו אל. היום זה מושג רווח הרבה יותר, אלי ממון, אפילו לא שמים לב איך מדברים. אז אפילו את המילים, אפילו לא שמים לב איזה דמיון יש בדבר הזה, אלי ממון. מי שיש לו הרבה כסף, קוראים לו אל. איזה מין דבר זה? זה, הממון גורם לבן אדם, ככל שאדם מקבל יותר כסף, האדם נכנס לעולם אחר לגמרי. זה אדם, צריך לדעת, אדם קיבל עכשיו, נניח, סכומים גדולים, אדם קיבל פתאום 100,000 שקל, התעבר בו משהו. לכן, רוחות נכנסו בו. לכן, יש דרך להיות עשיר בקדושה. לא שאין דרך להיות עשיר בקדושה. יש דרך להיות של עשירות בקדושה. אבל כלל הראשון, תמיד צריך לדעת. רבנו אומר, מהו תיקון הממון? תיקון הממון, זה לא שאדם לא צריך שיהיה לו כסף. יש אנשים שבאמת התיקון שלהם שאין להם הרבה כסף. אבל אם יש לך כסף, תמיד תיתן. אף פעם, כל פעם שאתה מקבל, ככל שאתה מקבל יותר, תיתן יותר. זה, אדם שיש לו הרבה כסף, חייב לפחות לתת חומש.
כדי להישאר בקדושה, הוא חייב לפחות לתת חומש. זה גם כתוב בספרי ההלכה. אז כשאדם נותן, מהממון שלו, הוא יכול להישאר עם הממון בקדושה. אבל אם אדם לא נותן מהממון שלו, הכל הוא אוסף, צובר לעצמו, מיליונים, מיליארדים, צובר לעצמו מיליארדים, תן לעניים, מה אתה צריך עכשיו איזה מיליארדים בבא? מה אתה צריך מיליארדים? לא, אבל אני לא יודע מה יהיה זה, מה יהיה מה... עוד 30 שנה, עוד 30 שנה אתה דואג, יש אנשים שרעבים עכשיו, תן להם לאכול. מה אתה דואג למה שיהיה עוד 30 שנה? אז מישהו אמר שהוא מכין כסף לנכדים שלו. לנכדים שלך אתה מכין כסף. אז זה גורם שאדם יש לו ממון, אם הוא לא זוכה לקדש את הממון, ולקדש אמרנו זה לתת, אדם לא זוכה לקדש את זה, אז האדם נכנס לדמיונות, הוא מתחבר עם העולם הזה, הוא מתחבר עם החומר. הוא מתחיל לאהוב את כל הנוחות. אבל אז, שמשה רבנו בא ואמר לעם ישראל, זהו, גאולה, יוצאים ממצרים, הולכים לקבל את התורה, הולכים להיות מלאכים, הולכים למציאות חדשה, רוחנית, לגמרי, אז כל אלה ששקעו, זה המדרש אומר, שהיו בתאוות ממון, היו קשורים עם, עם האדונים שלהם, עם השלטון שם, היה להם קשרים, כל בעיה, טלפון אחד, הם פותרים עם המהנדס של העיר, מה זה הבעיה? אתה רוצה את הקרקע הזאת? מה? טלפון אחד, הכל מסודר. אז כשאדם קושור עם זה, הוא לא רוצה בכלל את הרוחניות. הבאים מדברים איתו מדברים של רוחניות, אז הוא אומר, מסכן, זה פגוע נפשית, זה הבן אדם הזה. זה הבן אומר, זה במעשה הזה, מבעל תפילה. ככל שאדם מחובר עם התאוות ממון, לא יכול בכלל לשמוע, על דברים רוחניים. הוא בכלל לא רוצה דברים רוחניים. זה מסכים, זה עושה מסכים בין האדם לדברים מרוחניים. לכן רבנו אומר במעשה הזה, שבא הצדיק, הבעל תפילה, לדבר איתם, ודיבר איתם מהשטות והאבל של הממון, אז היה, רבנו אומר את הלשון הזאת, והיה נראה ביניהם כמשוגע. ככל שאדם מחובר עם התאוות ממון, באים לדבר איתו דבר ברוחניות, אבל האדם הזה שומע משוגע מדבר איתו. הוא אומר, זה שהוא משוגע, זה שמדבר איתו, ללמוד תורה, להתבודד, לחשוב על העולם הבא, מה זה העולם הבא? תשמע, תראה, יש לי מיליון שקל, מיליון דולר, מה, איזה עולם הבא אתה מדבר? עכשיו העולם הבא, יש לי את העולם הזה, את העולם הבא, ואת הנצח נצחים. האדם נכנס לדמיונות, ממון, שהוא לא, לא מקדשים את הממון, הוא גורם לבן אדם להיות מדומיין לגמרי. זה כמעט לא יאומן מה שזה. והאדם עוגר ועוגר, והוא חושב שהוא שולט על כל העולם. לפני כמה זמן, יצא לי לשמוע איזה סיפור על איזה בן אדם, יש לו הרבה כסף, עושה כך, ושולט על כל העולם. אמרתי למישהו שמכיר אותו, אמרתי לו, תשמע, איך תגיד לו, שאם הוא יזכה להיות עוד איזה 20-30 שנה פה בכדור הארץ הזה, תגיד לו, במקרה הטוב, או שהוא ילך על מקל, או שזה תאילנדי או פיליפיני, יוליך אותו בכלל, יוליך אותו לתחלת אוטובוס, הוא יספור בחוליות עוברות על הכביש. על מי אתה מתגאה? איך בן אדם יכול להתגאות? אתה עוד כמה שנים, כל מה שאתה מסוגל לעשות זה, זה שאיזה תאילנדי אחד ייקח אותך לתחנת אוטובוס ליד הבית שלך, יש לך בית ששווה 10 מיליון דולר, אבל מה אתה יכול לעשות עם זה? אתה תשב ברחוב, ואתה תספור כמה מכוניות אדומות עוברות, כמה מכוניות כחולות עוברות, יש כאלה שעושים סטטיסטיקה, בצבע מכוניות, יש כאלה שעושים בסוג המכוניות. אז האדם רק, אבל הממון מונע מהאדם, לשכל אמיתי, להתבונן. לאן אתה הולך? מה, אתה רב עם כולם, שולט על כולם, בעל גאווה עם כולם. עוד מעט אתה שורה במיטה, אתה ככה, אתה לא יכול לזוז. יבוא מישהו, איזה רופא, ויהפוך אותך. אז זה דמיונות, שאדם לא רואה, את ההמשך. אז לכן, זה מה שאומר המדרש. ששתי כיתות, שתי קבוצות בעם ישראל לא זכו לצאת מארץ מצרים. הכת הראשונה, אלה שהתייאשו. התייאשו מהגאולה, רבנו, אומר, הקדוש ברוך הוא אומר, אני לא גואל את הבן אדם המיואש. תעבור, תהיה הכי גרוע בעולם, אבל אל תהיה מיואש. תקווה לישועה שלי, אפילו אם אתה הכי גרוע בעולם, תקווה לישועה שלי. זה שאתה מקווה ומאמין, זה יש סיבה לגאול אותך ממצרים. זה סיבה לגאולה. זה הדבר הראשון, והדבר השני, זה התאווה של הממון, התאווה של הכבוד, השררה, אנשים שומעים, מה שאני אומר ברגע אחד, כולם עושים, כולם צריכים אותי, יש לי קשרים, צריכים איזה פרוטקציה, מה זה טלפון אחד, אני הכל מסדר ברגע אחד. זה התאוות ממון ותאוות השררה,
צריך לדעת, מוציאים את האדם מהשכל האמיתי. מכניסים אותו לעולם דמיוני, הוא חי בדיסלילנד, באיזה סרט של הוליווד הוא חי, הוא בכלל אין לו שום קשר עם המציאות. זה שלפעמים תופסים בן אדם כזה ונותנים לו שתי סתירות ומכניסים אותו לכלא, הוא לא יודע שעושים לו טובה נצחית. אחרת אתה היית ממשיך בסרט של הוליווד, כל החיים שלך היית ממשיך בסרט הזה. אז זה שהפילו אותך, זה התקומה שלך, זה שקיבלת את המכה. מדוע? כי זה, יש סיכוי, עכשיו שתחזור קצת להיגיון, תחזור קצת למציאות. אז זה היו שתי כיתות שלא זכו לצאת ממצרים, ומתו במכת חושך. והעומק של הדבר, מכת חושך, זה כתוב, רבנו ארי אומר, זה כנגד החוכמה. כי זה, מה זה החוכמה? החוכמה מבררת את האמת. זה הזוהר הקדוש אומר, במחשבה התבררו כולה. במידת החוכמה מתברר. מה מתברר? איזה בירורים עושים במידת החוכמה? מה אמת, מה שקר, מה טוב ומה רע. זה נקרא חוכמה אמיתית. חוכמה אמיתית זה לא להיות איזה דוקטור, להמציא איזה חלקיק אחד, ולהגיד, אתם רואים, החלקיק הזה זה סוד המפץ הגדול. זהו, והוא מקבל איזה פרס נובל וכולם מדברים עליו, והוא לא יודע שזה גם מדע בדיוני. ומי שיודע קצת מדע, יודע שגם זה מדע בדיוני. אז החוכמה האמיתית זה, חוכמה אמיתית זה שאדם יודע מה אמת, מה שקר, מה טוב ומה רע. רבנו אומר בשיחות הרן, שמספיק שמת אחד יקום מהקבר שלו והתחיל לדבר, אז כל המדענים וכל החכמים וכל הזה, פתאום יראו את כל הטעות שלהם ואת כל השטות שלהם. זה רק צריך מת אחד, שיבוא ויגיד לפרס נובל, לוועדה של פרס נובל, שלום, אני עכשיו קמתי מהקבר. אז הוא סותר את הכל. לכן החוכמה האמיתית, זה יתברר במכת חושך, יתברר האמת. האמת התבררה, שמי שאלה שנשארו מעם ישראל החמישית שיצאו, התברר להם במכת בכורות, שהאמת זה האמונה, הקשר, החיבור עם הקדוש ברוך הוא, זה האמת. כל מה שעובר לנו ניסיונות עם זה, שכל אחד עובר לו אין ספור ניסיונות עם האמונה ועם הקשר והחיבור עם הקדוש ברוך הוא, זה נועד כדי לבנות את האמונה בתוכנו יותר ויותר. זה נקרא להשיב ולהעמיק את האמונה, לחקוק את האמונה יותר ויותר בלב, עושים לנו ניסיונות. פתאום אנחנו מרגישים אין השגחה, יש השגחה, ניסיונות, קשיים, עולים, יורדים. העיקר זה צריך לדעת, לא להתבלבל בזה. זה מה שדוד המלך אומר. דוד המלך, הזוהר אומר, אלף אלפי פעמים זרקו אותו מהקדושה. היום אנחנו אומרים, דוד מלך ישראל, חי וקיים, מלך המשיח, מלכה משיחה, מדליקים נרות בזכות דוד המלך. אבל מה דוד המלך זכה? למה הוא זכה למה שהוא זכה? כי אלף אלפי פעמים זרקו אותו מהקדושה. מה זה זרקו אותו מהקדושה? חז"ל אומרים, בעטו בו. זה היו בועטים בו, היו זורקים אותו. אומרים לו, דוד, אתה לא שייך פה. מה היה המעלה של דוד המלך? שהוא לא התייאש. כל פעם היה חוזר בחזרה. זה סוד העורב. היה, משולחים את העורב והוא חוזר בחזרה. זה סוד האמונה. זה, כל זה התברר במכת חושך. אחר כך, שלמעשה זה כבר מברר את הכל. אבל בכל אופן, היה עוד מכה אחת, מכת בכורות. מה היה מכת בכורות? מכת בכורות התברר שורש כל הקדושה וכל האמת בעולם. מה התברר במכת בכורות? במכת בכורות מתו הבכורים של המצרים, ובאמת היה ראוי, חז"ל אומרים, שמצד מידת הדין היה ראוי שגם בכורות ישראל ימותו. למה שבכורות ישראל ימותו? מדוע הם היו צריכים למות? וכיוון שאומר המדרש שאמרו המלאכים, למה אתה הורג את בחורי מצרים ולא את בחורי ישראל? אלו ואלו עובדי עבודה זרה. כמו שהיה אחר כך, שבוע אחרי זה על הים, גם במכת בחורות, באו המלאכים וכתרגו, אלו ואלו עובדי עבודה זרה. ובאמת, למה בחורי ישראל לא מתו? באמת, אם אלו ואלו עובדי עבודה זרה, והקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם במשפט ובצדק, באמת למה לא מתו בחורי ישראל? אלא בחורי ישראל לא מתו, מכיוון שאנחנו גם לא יודעים למה בחורי ישראל לא מתו. זה הסוד, שגם אנחנו לא יודעים. מה הכוונה? אנחנו אומרים בבוקר, כשאנחנו מברכים על התורה, אנחנו אומרים, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. הוא בחר בנו, והוא רוצה שאנחנו נהיה העם שלו, העם סגולה שלו. זה לא מצידנו. זה, אנחנו אומרים בבוקר, לא אשר בחרנו בך. אלא אנחנו אומרים בבוקר אשר בחר בנו. צריך לדעת ולהבין. אנחנו לא מבינים למה זכינו למה שזכינו. אבל הקדוש ברוך הוא בחר בנו. וזה נקרא
שורש כל האמונה. לדעת, הקדוש ברוך הוא בחר בנו, בעם ישראל, בחר בכל יהודי, להיות הנושא דגלו ומגלה אותו בעולם. כי מציון תצא תורה ודבר השם מירושלים. והייתם לי לעם סגולה. מה זה עם סגולה? סגולה זה איזה דבר שעושים אותו, אז הוא מרפא או ששומר, זה סגולה. למה זה? למה זה מרפא? למה זה שומר? לא יודעים. לכן זה נקרא סגולה. סגולה זה דבר טוב שאנחנו לא מבינים מאיפה זה משתלשל. זה לכן הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, והייתם לי לעם סגולה. עם סגולה, אני בחרתי בכם. אחרי תחיית המתים, בעולם הבא, נבין למה הקדוש ברוך הוא בחר בנו, זה סוד מאוד גדול. אבל אנחנו צריכים לדעת את זה, שזה נקרא שורש כל האמונה וכל הקדושה. לדעת, זה לא דבר פשוט, זה לא דבר מובן מאליו. לכן, תקנו לנו להודות על זה בבוקר. אלוהי, נשמה שנתת בי, תאוריי. אתה וראתה, אתה הצרת, ואתה נפחת בקרבי. ואתה משמה בקרבי, ואתה עתיד להחזירה בי לעתיד לבוא. וכולי. וכל זמן שנשמה בקרבי, מודה אני לפניך. נתבונן בזה. זה היה הבירור במכת בחורות. במכת בחורות, באותו לילה, התגלה אור רוחני מאוד מאוד גבוה, שהוא מתגלה בליל הסדר בכל שנה ושנה. והאור הרוחני הזה, שהתגלה בליל הסדר, מה הוא גילה? הוא לא גילה שהקדוש ברוך הוא מלך. זה כבר במכות הקודמות התגלה מלכות השם. התגלה הבחירה של הקדוש ברוך הוא בעם ישראל. זה מה שהתגלה. זה אשר בחר בנו מכל העמים. יש, בחתם סופר, שואל שאלה מעניינת. אומר, בחור הגיע לגיל הבר מצווה. היום זה הבר מצווה שלו. מה קורה ביום הבר מצווה? ביום של היום הולדת של ה-13, מה קורה ביום הזה? איך שצאת הכוכבים של היום הזה, הילד הפך להיות מאדם פטור ממצוות לאדם מחויב במצוות. כל המהות שלו השתנתה לגמרי. זה דבר מאוד מאוד לא פשוט. הזוהר הקדוש אומר, הוא באותו רגע מקבל נשמה חדשה. בצאת הכוכבים של יום ההולדת של ה-13, הוא אומר הזוהר הקדוש, הוא מקבל נשמה חדשה לגמרי. עד לפני 5 דקות, אולי היה מקיים מצוות, יכול יותר שהיו באים בטענות לאבא שלו. לאבא שלו יש מצוות לחנך אותו. הוא אין לו בכלל מצוות, הוא פטור ממצוות. הגיע יום הבר מצווה, צאת הכוכבים, בא בר מצווה, הוא הופך להיות בן אדם מחויב במצוות. הוא לא ישמע את המצוות, הוא יענש. הוא יקיים את המצוות, יקבל איזה שכר. עד דקה אחת לפני צאת הכוכבים, הוא לא היה מחויב בכלל בשום מצווה. יש מצווה להורים לחנך את הילדים. זה מצוות חינוך. אבל על הילדים עצמם, אין מצווה לקיים את המצוות. הוא הפך עליו להיות חיוב. חיוב הוא מחויב מהתורה במצוות. בתורה ובמצוות. שואל החתם סופר שאלה מעניינת. הוא אומר באותו רגע שהוא התחייב במצוות, מה תהיה המצווה הראשונה שהילד יקיים? חתן הבר מצווה. מה היה, איזה מצווה ראשונה הוא יקיים? שמחה. אז בדרך כלל התשובה הרגילה, אמרו פה שתי תשובות של שתיים אמת. בדרך כלל אומרים שהמצווה הראשונה מיד היא קריאת שמע. קריאת שמע זה הייחוד, זה האמונה. אז מיד יקיים מצוות קריאת שמע. אומר החתם סופר, לא קריאת שמע. שיקיים מצווה אחת לפני זה. להיות בשמחה שהוא זכה להיות יהודי. כך הוא אמר המחל, החתם סופר. אומר, וכשאדם שמח בזה שהוא יהודי מחויב במצוות, בזה הוא מקיים את המצווה שהיא שורש של כל התרי"ג מצוות. כי זה מצווה של אמונה. זה מצווה של הכרת הטוב ושל תודה. זה לא פשוט. הקדוש ברוך הוא יכול לעשות אותנו גויים, הקדוש ברוך הוא גם יכול לעשות אותנו מלאכים. יהודי יכול להיות מלאך. יש לנו נשמה מספיק גבוהה להיות מלאך. להיות יהודי זה יותר גבוה מכל המלאכים, מכל הנבראים, מכל הבריאה כולה. כתוב בספר שנקרא שערי קדושה של רבנו חיים ויטל. אומר יהודי, יהודי הכי פשוט. צריך להתבונן בזה. עומד עכשיו באיזה שוק, עומד שם איזה יהודי, מהבוקר עד הערב, הוא צריק. עד הצהריים הוא צריק עגבניות ב2 קילו. אחר כך הוא רואה שיש פחות לקוחות, הוא מוריד את זה ל1.80 שקל. מהצהריים עד הערב הוא צריק עגבניות ב1.80 שקל. כמעט כל יום הוא צריק או עגבניות ככה, או מלפפונים ככה, או פצלים ככה. זה המקום, זה המהות שלו. תקח אותו משם, הוא כבר לא מרגיש טוב. הוא לא יכול, הוא צריך לצעוק 12 שעות ביום, צריך לצעוק עגבניות. היהודי הזה, היהודי הזה
הוא גבוה מהמלאך הכי גדול פי אין סוף. אין שיעור כמה היהודי הזה שצועק כל היום עגבניות בשתי שקל, כמה הוא יותר גבוה מהמלאך הכי קדוש והכי נורא בעולם. וזה פלא, זה פליאה גדולה מאוד. אבל זה מה שבמכת בכורות, מה התברר לעם ישראל? התברר לעם ישראל החשיבות שלנו. התברר לנו המקום האמיתי שלנו בעולם ובבריאה. כי היצר הרע רוצה להסתיר את זה מאיתנו. זה אחד מפגם האמונה, אחד מההסתרות שהיצר הרע עושה, זה מסתיר מהאדם היהודי את החשיבות שלו. אמרו לו, תסתכל איך אתה נראה ומה אתה חושב אתה גם לא החכם הכי גדול, ובטח גם לא הצדיק הכי גדול. יש לו שיטות, יש לו דרכים, שיטות. אבל זה נקרא סוד הכתר. כתר זה דבר, זה אור רוחני, אבל אנחנו לא מבינים את המהות של האור הרוחני הזה. חוכמה אנחנו יכולים להבין. כל המדרגות אנחנו יכולים להבין. כל דבר שלא מובן בשכלנו, זה נקרא דבר ממדרגת הכתר. במדרגת הכתר, מדרגת הכתר התגלתה והתבררה במכת בכורות. והתברר גודל החשיבות שלנו בבריאה. הקדוש ברוך הוא גילה את האור הגדול הזה. לכן הלילה הזה, על זה נאמר, ואעבור בארץ מצרים, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני ולא שליח, אני השם. שזה החז"ל אומרים, זה כתוב, אנחנו אומרים את זה בהגדה של פסח, גילוי שכינה שהיה במצרים באותו לילה. באותו לילה של יציאת מצרים, זה ליל הסדר, היה גילוי שכינה במקום מאוד מאוד גבוה, כי חז"ל אומרים, שואלים שאלה, למה באמת הקדוש ברוך הוא לא שלח מלאך שיושיע אותנו ממצרים? זה שאלה ששואלים את זה, הרבה שואלים את השאלה הזאת. יש לזה כמה תשובות. וצריך לדעת שלעם ישראל הרבה ישועות היו על ידי מלאכים. הזכרנו כמדומני, הזכרנו את זה, אחד השבועות האחרונים, שהיה מצור על ירושלים בזמן חזקיהו המלך, ו-180 אלף חיילים צרו על ירושלים, ואז ירושלים הייתה קטנה. אז חזקיהו היה מלך מאוד צדיק, היה ראוי שבזכותו יעשה ניסים לעם ישראל. מה הקדוש ברוך הוא עשה? חייל שנסל חרים, מה הוא אשם במשהו? המלך שלו שלח אותו לצור על ירושלים, מה הוא יודע? הוא לא אשם בזה. אבל מצד שני צריך לפתור את הבעיה של ירושלים. מה עשה הקדוש ברוך הוא? שלח מלאך ואמר למלאך, תפתח להם את ה... ב-12 בלילה, בחצות, זה דרך אגב, זה היה בליל הסדר. המעשה של חזקיהו המלך, זה היה בליל הסדר. אז הוא אמר למלאך, בחצות לילה יש שירת המלאכים. יש שם שיר תזמורות, כל כמה שעות מתחלף שם שירת המלאכים למעלה. אז הקדוש ברוך הוא אמר לאחד המלאכים, תפתח להם את הרקיע, שישמעו את הניגונים של שירת חצות בליל הסדר. חז"ל אומרים, ברגע שהם שמעו את שירת המלאכים, כולם מתו. הנשמות שלהם מרוב כיסופים לניגונים האלה, השמה של יצור הייתה ישועה לעם ישראל. השואלים, המפרשים, למה באמת אנחנו מדגישים שבליל הסדר הגאולה הייתה על ידי מלאך ולא על ידי הקדוש ברוך הוא ולא על ידי מלאך? יש כמה תשובות בדבר הזה. אחד התשובות, אומר רבנו אריה הקדוש, כתוב בשער הכוונות, דבר פלא, דבר שפעילי מאוד. אומר רבנו אריה כותב, אם הקדוש ברוך הוא היה שולח מלאך למצרים, גם מלאך היה נטמע בתומה של מצרים. היה נטמע בתומה של מצרים. שואלים את זה, איך זה יכול להיות? הרי למלאך אין גוף, אין יצר הרע. איך מלאך יכול להיטמע בתומה של מצרים? אז הוא מסביר, הרב דסלר מסביר את דברי רבנו ארי. מה הוא אומר? אומר הרב דסלר שרבנו ארי התכוון להגיד שלא שהמלאך היה נטמע מצד עצמו, אלא היה נטמע בעיניים שלנו. ואצלנו היה נטמע. מה הכוונה היה נטמע אצלנו? מלאך זה גילוי של קדושה. התומה שהייתה במצרים הייתה כל כך קשה וכל כך עמוקה, שמלאך לא היה מספיק להאיר אור של קדושה בנשמות ישראל שירצו לצאת ממצרים. ולכן הקדוש ברוך הוא בעצמו ירד לגאול אותנו ממצרים, כי המלאכים היו באים למצרים, היו אומרים לעם ישראל, בואו תצאו, גאולה, יוצאים ממצרים. עם ישראל אומרים להם, זה לא באתם ביום טוב, זה לא יום טוב. מה קרה? המלאכים היו שואלים את עם ישראל, מה קרה? אומרים, מה, אתם לא יודעים ששבוע הבא מגיע התיאטרון לאלכסנדריה, לפתאום, לרעמסס? אתם לא יודעים שתיאטרון שאנחנו כבר חצי שנה מחכים לו?
עכשיו הוא הולך להגיע, שבוע הבא, עכשיו אתם באים? אתם יודעים איזה ציפייה הייתה פה? איזה תוכנית הולכת להיות עכשיו בטלוויזיה? תראו, עוד שבועיים זה נגמר. ההצגה, אנחנו נראה את ההצגה, נראה את התוכנית בטלוויזיה, תבואו עוד שבועיים, מה באתם עכשיו? אומר הרב דסלר שהתומעה שהייתה במצרים הייתה כל כך קשה, שמלאכים לא יוכלו להעיר את הרצונות בלב עם ישראל לצאת ממצרים. לכן היה גילוי שכינה. זה נקרא, ועבור בארץ מצרים, אני ולא מלאך, אני ולא שליח, אני השם. אז אומר רבנו אריה הקדוש אומר. ומה גילה, מה, כמובן שהקדוש ברוך הוא מתגלה, אנחנו לא יכולים להבין את זה, זה ודאי זה אור אין סוף. אבל לפי מה שאנחנו כן יכולים קצת להתבונן בזה, מה היה שמלאכים לא יכלו לגלות, שהקדוש ברוך הוא גילה לעם ישראל ואיר את זה בעם ישראל? הקדוש ברוך הוא איר בעם ישראל את החשיבות שלהם. שהוא יתגלה בארץ מצרים, הוא יראה להם, הוא יתגלה להם בתוך הלב ובתוך הנפש של נשמות ישראל, גודל החיבור והאהבה והחשיבות שיש בינם לבין הקדוש ברוך הוא. וזה היה הסוד של גאולת מצרים. הסוד של גאולת מצרים, וזה סוד אור הכתר שהתגלה באותו זמן במצרים, שהעם ישראל ראו אשר בחר בנו מכל העמים. והאלוקיי התגלה להם הנשמה, הנשמה האלוקית. שאנחנו צריכים להבין, זה לא דבר פשוט. לא דבר פשוט. הקדוש ברוך הוא יכל לעשות אותנו, לא, ראובן, שמעון, יהודה, יכול לעשות אותנו מלאכים, גבריאל, רפאל, מלאכים קדושים, טהורים, נוראים. להיות יהודי זה כל כך הרבה יותר גדול מכל הבריאה כולה, אז יש עניין, יש חשיבות להתבונן בזה, לדעת את זה. אז זה לא פשוט שהקדוש ברוך הוא, זה לא מובן מאליו שהקדוש ברוך הוא עושה אותי יהודי. נתן לי את המתנה, הוא ברא את כל העולמות. את כל הספירות, את כל התיקונים, הכל הכל. את הנצח נצחים הוא ברא, ובבריאה הזאת הוא ברא אותי הכי חשוב. כל יהודי. הוא ברא אותנו הכי חשובים ביותר. זה התוכן של זה העומק של הברכה שאנחנו אומרים בבוקר. אלוהי נשמה שנתת בי תאוריי. אתה וראתה, אתה יצרת. אתה נפרת בקרבי ואתה משמרה. אתה נפרת בי ואתה משמרה בקרבי. מודה אני לפניך. זה לדעת, זה יסוד גדול מאוד באמונה ובהודעה להכיר תודה לקדוש ברוך הוא ולשמוח בזה שנתן לנו כזאת נשמה. וזה היה הסוד של מכת בכורות. עכשיו, נגמר לנו הזמן, בעזרת השם, השם יזכה אותנו, אז בשבוע הבא נמשיך קצת עם האגדה. רק לסיום, רצינו לבקש משהו, אם אפשר להתחזק לקראת פסח, לקראת לחזק את עם ישראל קצת בדברי תורה, יש בחוץ דיסקים, כמו שאמרנו, זה לא עולה הרבה כסף, אפשר גם להשתתף ביחד, אבל כל מי שיכול לקחת ולעסוק קצת בהפצה, אני רוצה צריך לדעת, זה דבר מאוד מאוד גדול, כי יש יהודים שמחכים, יש נשמות ישראל שמחכים, שיקבלו איזה דיבור מרבנו, שיקבלו איזה עצה, איזה התחזקות מהצדיקים האמיתיים. ושמעתי מאחד הצדיקים יסוד מאוד גדול בדבר הזה. הקדוש ברוך הוא, מה, יש לו בעיה? הוא יכול להעיר. הוא יודע שיש יהודי ברחוב זה וזה שרוצה עכשיו לשמוע, שאם הוא ישמע איזה דבר התחזקות, הוא מאוד יתחזק. מה זה הקדוש ברוך הוא? צריך אותנו? הוא יכול להעיר לו את זה בלב, מה הבעיה? יכול לשלוח לו שליחים. שמעתי הקדוש ברוך הוא ודאי שהוא כל יכול, אבל הוא כל יכול, אבל לא כל דבר הוא עושה. למה הוא לא כל דבר הוא עושה? כי הוא רוצה את העשייה שלנו, הוא רוצה את הבחירה שלנו. ויש כזה מושג, הזכרנו את זה לפני כמה שבועות, זה נקרא לעשות מנעלים, לעשות נעליים לשכינה. יש כזה מושג בקבלה, לעשות מנעלים לשכינה. מה זאת אומרת לעשות מנעלים לשכינה? כביכול השכינה יחפה, כביכול היא יחפה, זה הכל לשון משל, כביכול היא יחפה. כמו שאדם יחף, לא יכול ללכת לכל מקום. יש מקומות של קוצים, אבנים. אדם לא יכול ללכת. יהיה לו נעליים טובות, הוא יוכל ללכת. לא יהיה לו נעליים, הוא לא יכול ללכת לשם. אנחנו צריכים לעשות מנעלים לשכינה. מה זה נקרא מנעלים לשכינה? על ידי המצוות, על ידי המעשים טובים שאנחנו עושים, אנחנו ממשיכים את האור של השכינה למקומות שהיא כביכול בלעדינו לא יכולה להגיע לשם. לכן, היום, לעסוק בהפצה, לעסוק בהפצה, זה נקרא להעיר, לתת כביכול דרך, לעשות דרך, לעשות, לאפשר לשכינה להגיע. יש עכשיו משפחה ויושבת באיזשהו מקום,
והיא צריכה, אם היא תשמע איזשהו דבר תורה, איזה דבר של התחזקות, יהיה לה חיות אינסופית. הקדוש ברוך הוא גם יודע את זה. אבל מה? הקדוש ברוך הוא לא ילך להעיר להם. הוא רוצה שאנחנו נלך להעיר להם. זה נקרא לעשות דרכים, לסלול דרכים, או לעשות מנהלים לשכינה. אתה נתת להם דיסק, מה עשית? הם שמו, הם שמו את הדיסק בטייפ, אתה עכשיו המשכת לשם את האור של השכינה לתוך הבית הזה. זה שפתאום הם יכולים להתעורר באמונה, באיזושהי מחשבה. לכן צריך לדעת, ההפצה זה דבר מאוד מאוד גבוה, זה מאוד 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 גבוה, זה זכות עצומה, זכות עצומה לעסוק בהפצה. אתה לא יודע, אתה לא יודע מה אתה עושה. אתה נתת עכשיו דיסק, חילקת איזה ספר, חילקת איזה דיסק, אתה לא יודע בכלל מה אתה עושה. אתה יודע לאן זה הגיע? לא, אתה נתת, אתה לא יודע בכלל למי נתת, אתה לא מכיר אותו. אמר, אתה יהודי, אתה נראה נחמד, קח דיסק. לא, הוא חייך אליך, אמר לך תודה, הלך. אתה יודע בכלל מה קרה עם זה? אתה לא יודע, ואדם יכול להיות שזה, הוא רצה להתאבד, הצלת אותו מהתאבדות. אם לא התאבדות פיזית, יש התאבדות רוחנית. אני אספר סיפור. פגשתי לפני כמה שבועות, הלכתי בשכונה בירושלים, בבית ישראל. פגשתי שם איזה יהודי, מאוד נחמד, זקן, פירות, אני לא מכיר אותו. הוא אומר לי ככה, הוא תופס אותי ברחוב, הייתי עם הבן שלי. הוא אומר, תדע לך, אני רוצה לספר לך סיפור. אמרתי לו, בסדר. עכשיו הוא מדבר בכל רם, הוא כזה אחד שלא... לא, לא, לא עושה חשבון לאף אחד. זה מדבר בכל רם. אומר, אני רוצה לספר לך סיפור. אומר, תראה, אני אגיד לך, אני בעל תשובה. אני יודע שאתה מבין מה עובר על בעלי תשובה, אבל מה שעובר עליי אתה לא מבין. אומר, אני ככה. אומר, חודשיים, מלאך, רבי שמעון, לא רוצה להתגאות, אומר לי, אבל אני לא יודע אם רבי שמעון יכול לעשות עבודות רוחניות כמוני. אומר, הבעיה, שחודשיים אחרי זה, אני לא יודע אם יש איזה גוי בעולם כמוני. אז הוא אומר, פה אני פעם אני הכי צדיק, והוא רק אומר חפרו. אומר, אבל אני כבר שנים ככה, ואני נלחם. אומר, לפני חצי שנה, הייתי חודשיים, הייתי רבי שמעון בר יוחאי, הייתי איזה מלאך, הייתי שרף, ואחרי חודשיים זה התחילה שוב פעם, הירידה הזאת. אמרתי, הפעם זה לא ייגמר בטוב. אמרתי, זהו, די, כמה אפשר לשחק בי? עולה, יורד, עולה, יורד. אמרתי, הפעם אני יורד עד הסוף. זהו, אין כזה דבר. לא, אם אני יוצא מהישיבה, אני יורד עד הסוף. אומר, והחלטתי שאני הפעם מוסר את הנפש לקיים את זה. כבר שנים אני נלחם לא לרדת עד הסוף. הפעם זהו, אי אפשר ככה, אי אפשר לשחק בבן אדם ככה. עולים, יורדים, מה זה, גלגל ענק? ככה הוא מדבר בכל רם ברחוב. אומר לי, תשמע, זהו, עכשיו אני הולך עד הסוף. אומר, הכרתי בחורה, ואני יושב איתה בבית קפה, בתל אביב, ואני אומר, זהו, אני אומר לקדוש ברוך הוא, תדע לך, אני לא יעזור שום דבר, אני הולך לעשות עבירה, זה לא יעזור שום דבר. טוב, הם התחילו לדבר, אז מסתבר שגם היא מתחזקת. בסדר, הוא אמר, זה עוד יותר טוב. והוא אומר, זהו, הולך פה להיות עבירה. וקבענו פגישה, גמרנו את השיחה, כן, קבענו פגישה, לפני שהם קבעו פגישה לערב, זה היה בצהריים. אז לפני שהם נפרדו, היא אמרה לו, תשמע, אתה נוסע הביתה, אני אתן לך דיסק, תשמע דיסק בדרך. ככה הוא מספר לי. אומר, הוא אומר לי, אני לא הכרתי אותך בכלל, היא נתנה לו דיסק שנקרא סוד החלל הפנוי. עכשיו, מה זה בדיסק הזה, אני לא זכרתי את זה, הוא הזכיר לי. שבסיס אמרנו, שלפעמים אדם בירידה, יצר רע אומר לו, זהו, תדע לך, אין לך כבר סיכוי, אין לך עלייה, אתה לנצח נצחים פה בחלל, דיברנו. עכשיו הוא נוסע בדרך, ככה הוא נוסע בדרך, עכשיו הוא שומע את הדיסק בדרך, הוא שם את זה, והוא שם את הדיסק הזה. פתאום הוא שומע את זה, ככה הוא מספר לי. אומר, עצרתי את הרכב בצד, אמרתי לו, שקרן, רמאי, אתה אמרת לי שאני כבר לא אחזור לקדושה, ואני חייב לרדת. זאת אומרת, אתה דיברת איתי כל הזמן. השקרים שלך דיברו איתי. אומר לי ככה, ככה אומר לי, נסעתי הביתה, הרסתי את המזוודה, נסעתי לישיבה, עליתי לירושלים, ואמרתי לו, שקרן, עכשיו אתה לא תוריד אותי מהישיבה. אומר לי, פה אני כבר 4-5 חודשים בישיבה, לא עוזב את הישיבה. אז הוא אמר לי, יש כוח, שאמרת לי, סיפרת לי על השקרים שלו. איך הוא עבד עליי בעיניים, היצר. אז זה אנחנו לא יודעים. אנחנו לא יודעים איך זה פועל. אז עכשיו צריך לעשות, בעזרת השם, אנחנו שומעים, אנחנו לא, אין לנו רוח הקודש. אולי בעזרת השם, אולי עוד שעה, שעתיים יהיה לנו, אבל בינתיים עוד לא זכינו שיהיה לנו רוח הקודש. אבל גם הסימנים וגם הצדיקים, ממש מדברים, כמו שאתם מן הסתם שמעתם, כל העולם מתהפך ורואים שכל העולם מתהפך. אחד הדברים, להמשיך רחמים ולהמשיך גאולה ברחמים גדולים, זה לעסוק הרבה בקירוב. להפיץ, תדעו לכם, להפיץ, היום זה ממש להמשיך אור של השם, אור של השכינה
בתוך נשמות ישראל. בסך הכל זה לא מאמץ גדול, זה רק לדעת, רק להכיר את החשיבות הזאת. לכן מי שיכול, יש דיסקים, יש ספרים, כל מי שיכול שיקח, יקחו בשותפות או בלבד, לא משנה, אחד המרבה, אחד הממית, אבל לעסוק, עכשיו לפני פסח, זה אור, ניסן זה אור של גאולה, אור של גאולה, זה כבר מעבר לשיעור. אז יש, נגיד איזה דבר תורה שקשורה לניסן, זה אור גדול מאוד של גאולה מתגלה כל חודש ניסן. נשמות ישראל מקבלים גאולה בחודש ניסן. בין מרגישים, בין לא מרגישים, בין יודעים, לא יודעים, נשמות ישראל מקבלים אור גדול מאוד של גאולה. יש מחלוקת, בגמרא יש מחלוקת, מתי נברא העולם. רבי אליעזר אומר שבתשרי נברא העולם, ורבי יהושע אומר בניסן נברא העולם. אז מסביר רבנו אריה הקדוש, שבוודאי זה לא מחלוקת. הוא אומר, זה לא מחלוקת, אלא רבי אליעזר אומר, בתשרי חיצוניות העולם נברא בתשרי, ופנימיות העולם נברא בניסן. מסבירים תלמידי רבנו אריה, מה הכוונה חיצוניות ופנימיות? אומר, כל הבריאה כולה זה חיצוניות. פנימיות זה רק דבר אחד, נשמות ישראל. נשמות ישראל נבראו בראש חודש ניסן. וכל הבריאה כולה, וכל הבריאה כולה נבראה בתשרי. אז אומרים תלמידי רבנו אריה, מכיוון שבראש חודש ניסן נבראו נשמות ישראל, בגלל שזה יום בריאת הנשמות, כל שנה בראש חודש ניסן, היום יצאנו, זה היה היום, מתחיל כל החודש להאיר אור גדול מאוד של רחמים וישועה וגאולה לעם ישראל. זה כמו מתנה, כן, מתנה שהקדוש ברוך הוא נותן להולדת נשמות ישראל, לבריאת נשמות ישראל. לכן החודש של הגאולה זה חודש ניסן, בגלל שבחודש הזה נבראנו, לכן זה מסביר שם, מסבירים תלמידי רבנו אריה, שכל החודש זה המשכה וגילוי של הראש חודש, של יום הבריאה, כל יום ויום מתווסף. לכן כל העניין של חודש ניסן זה חודש של גאולה, זה להאיר. עכשיו נשמות ישראל, יש להם כלים לקבל, יש להם כלים לקבל תורה, לקבל אמונה, לקבל אור של תשובה. ולכן גם זה, כל הישועות זה קשורות לניסן, וזה פלא גדול. שהיום, שכל נשמות ישראל נבראו חודש חודש ניסן, גם נשמת רבנו באה לעולם בראש חודש ניסן. זה יום הולדת של רבנו. כי הגאולה מתחילה תמיד מניסן. לכן זה היום הולדת של רבנו. אז החודש הזה להתחזק מאוד, זה בתפילה, אבל לעסוק, להתעורר על העניין של ההפצה, לדעת, זה לא פשוט. נתת דיסק ליהודי, אמרת לו איזה דיבור, נתת לו ספר, אתה לא יודע. אתה לא יודע לאן זה מגיע, אתה לא יודע מה עושה. יראו לך את זה רק בעולם הבא, מה פעלת בדבר הזה. לכן גם, הרבה, גם אדם שצריך המתקות על הדברים שלו, לפעמים הרבה מצוות ומעשים טובים שהוא יעשה לא יועילו, ואם הוא יעסוק בהפצה, בדבר קטן זה יועיל על הדבר הזה. ושמענו כבר כמה וכמה סיפורים על העניין הזה. אדם עשה השתדלות, לא גדולה, עשה השתדלות בספרים, בדיסקים, וממש קיבל את הישועות שלו. מדוע? כי הקדוש ברוך הוא רוצה עכשיו להחזיר בתשובה, להאיר את נשמות ישראל. לכן מי שיכול, אם לעשות הוראת קבע, או אם לקחת דיסקים, כל אחד, אחד המרבה, אחד הממית, ובלבד שנכוון באמת להאיר את נשמות ישראל. אני רוצה.